איזה יופי. שים לב, הוא קצת ייתן לך ימינה כל הזמן, שים לב עליו. תעבד מצד ימין עכשיו. יאללה, בוא. רגע, את ראשונה. את? דלית, יושבת פה מולי. תעלות? כן, תעלי אחריה. לשבת. רגע, מאיה. לשבת. לשבת כבר? מאיה, גם את לשבת עם הטוסיק? אפשר לשבת. לא נוגעים פה, בסדר? בכל האזור הזה לא נוגעים. רגע, מה עם לשבת. בואי. יאללה, בכיף, תהנו בנות. איזה חמודות. עמודה, קפלי את הברך שלך, את הברכיים, בדיוק. כן. תשאיר את הרצועות מתחת לברך. גדול. איזה כיף. עכשיו אני זוכר אותם. כן? הילדות כל הזמן אמרה, אבל עכשיו יש רוח. כן, נכון, לא הייתה רוח באותו בוקר. עכשיו אני זוכר אותם. כן.